משלחת 2025. למה לא פותחים פה עוד קופה? בא לי גלידה פיצות! משהו בך יאמר לך 6-7 הגענו לפולין ואנחנו לפני הבדיקות. יש! איך אתה מרגיש גליני? טוב, אני לא ירוק. אנחנו עכשיו יצאנו מהשדה, התקופה המאוד מרשים של פולין. ועכשיו עלינו לאוטובוס. וואו, אם יהיו קשים הימים, יזכרי בי לפעמים, ואם זה עוד מסע נואש אל הצריף, אל המגרש, במסילת העיר הישנה, איש לא יחכה בתחנה, ואם את נוסעת, יש רגעים בחיים שרוצים להבין אבל לא מבינים. יש רגעים בחיים שעדיף שאנחנו לא יודעים. אם תלכי לי לשנייה עולמי יקרוס, ואם אלך לך תצטערי על הזמנים בהם היינו יחד ושתקנו. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת
ילדים הולכים, אמהות בוכות. תגידי מה פה חשוב באמת, כמה נתעסק עוד בכאב, וכמה נתעכב עוד על השונה, ואיפה לא היינו מי שאנחנו באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות. תגידי מה פה חשוב באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות. תגידי מה פה חשוב באמת. אינני מפנה את ראשי הצידה או לאחור. אני הולכת בעקבות האחרות, הגוררות את גופיהן באפיסת כוחות. נותנות בי כוח, בקולות עתיקים אמצע מרפא, הם עוזרים. הימים עוברים, שנים רצות, את ואני באמת. אמהות בוכות, מה פה חשוב באמת. אסתכל מתוך עיניי, אחבק אותך ויחד ננצח במשחק. לעולם לא עוד הוא לא רק ציווי יהודי וישראלי שלא תקרה עוד שואה, אלא שאנחנו כישראלים מצווים תמיד למנוע פרעות והרג גם בשם עליונות גזעית. את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים, לזכור את טילי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים.